מתי כף דלת. בצאתו מבית המקדש ללכת לדרכו, ניגשו תלמידיו להראות לו את בנייני המקדש. הגיב ישוע ואמר להם, רואים אתם את כל אלה? אמן, אומר אני לכם, לא תישאר פה אבן על אבן אשר לא תופל ארצה. כאשר ישב על הר הזיתים, ניגשו אליו התלמידים לבדם ואמרו, הגדנע לנו, מתי יהיה הדבר הזה, ומהו אות בואכה וקץ העולם? השיב ישוע ואמר להם, היזהרו שלא יטעה אתכם איש, כי רבים יבואו בשמי ויאמרו, אני המשיח, ויטעו רבים. ואתם עתידים לשמוע מלחמות ושמועות מלחמה, שימו לב, אל תיבהלו, כי צריך להיות הדבר הזה, ובכל זאת, עוד לא בא הקץ. גוי יקום על גוי, וממלכה על ממלכה, ויהיו רעב ורעידות אדמה במקומות רבים, אך כל אלה ראשית הצרות. אז ימסרו אתכם לרודפים, ויהרגו אתכם, ותהיו שנואים על כל הגויים בגלל שמי. רבים ייכשלו באותה עת, ויסגירו זה את זה, וישנאו זה את זה. נביאי שקר יקומו ויתאו רבים, ומאחר שתרבה ההפקרות, תתקרר אהבת רבים. אבל המחזיק מעמד עד קץ, הוא יבשע. ובשורה זו של המלכות תוכרז בכל העולם לעדות לכל הגויים, ואחרי כן יבוא הקץ. לכן, כאשר תראו את השיקוץ המשומם, כנאמר בפי דניאל הנביא, עומד במקום קדוש, על הקורא להבין. אזי הנמצאים ביהודה, שינוסו אלה הרים. מי שעל הגג, אל ירד לקחת חפצים מביתו, ומי שבשדה, אל יחזור לקחת את בגדו. ואוי להרות ולמניקות בימים ההם. ברם, התפללו שלא תהיה מנוסתכם בחורף, אף לא בשבת. כי אז תהיה צרה גדולה, אשר לא הייתה כמוה מראשית העולם ועד עתה, אף לא תהיה כמוה. ואילולא קוצרו הימים ההם, לא היה ניצל כל בשר. אך למען הבכירים יקוצרו הימים ההם. אם יאמר לכם איש בעת ההיא, הנה פה המשיח, או הנה הוא שם, אל תאמינו, כי יקומו משיחי שקר ונביאי שקר, ויתנו אותות גדולים ומופתים כדי להטעות, אם אפשר, גם את הבכירים. הנה מראש אמרתי לכם. לכן, אם יאמרו לכם, הנה הוא במדבר, אל תצאו. הנה הוא בחדרי חדרים, אל תאמינו, כי כברק היוצא ממזרח ומאיר עד מערב, כן יהיה בואו של בן האדם. במקום שהגבייה נמצאת, שם יקבצו הנשרים. מיד אחרי צרת הימים ההם, תחשך השמש והירח לא יגיע אורו. הכוכבים ייפלו מן השמיים, וכוחות השמיים יזדעזעו. אז יראה אות בן האדם בשמיים, ואז יספדו כל משפחות הארץ, ויראו את בן האדם בא עם ענני השמיים בגבורה ובכבוד רב. והוא ישלח את מלאכיו בשופר גדול, ויקבצו את בחיריו מארבע הרוחות, מקצות השמיים עד קצותם. לימדו את המשל מן התאנה. כאשר ענפיה מתרקחים והעלים צצים, יודעים אתם שהקיץ קרוב. כן גם אתם. קראותכם את כל אלה דעו כי קרוב הוא בפתח. אמן. אומר אני לכם שלא יעבור הדור הזה עד אשר יהיו כל אלה. השמיים והארץ יעברו ודבריי לא יעברו. אבל את היום ההוא והשעה אין איש יודע. גם לא מלאכי השמיים וגם לא הבן, אלא האב לבדו. כי מי נוח, כן יהיה בואו של בן האדם. כמו שבימים קודם למבול היו אוכלים ושותים ומתחתנים עד היום שנכנס נוח לתיבה. ולא ידעו עד שבא המבול וסחף את הכל. כך
יהיה גם בואו של בן האדם. אותה עת יהיו שניים בשדה, אחד יילקח ואחד יעזב. שתיים תוכנות ברחיים, אחת תילקח ואחת תעזב. על כן עמדו על המשמר, כי אינכם יודעים באיזה יום יבוא אדונכם, וזאת דעו. אילו ידע בעל הבית באיזו אשמורה יבוא הגנב, היה שוקד ולא מניח לו לחדור לביתו. לכן היו מוכנים גם אתם, כי בשעה שלא תעלה על דעתכם יבוא בן האדם. מיהו איפה העבד הנאמן שיפקידו האדון על בני ביתו לתת להם את אוכלם ביתו? אשרי העבד שיבוא אדוניו וימצא אותו עושה כן. אמן, אומר אני לכם, הוא יפקיד אותו על כל אשר לו. אבל אם העבד הרע יאמר בליבו, אדוני מתמהמה, ויתחיל להקות את חבריו העבדים, ויוכל וישתה עם השיקורים, בו יבוא אדוניו של העבד ההוא ביום שאינו מצפה לו, ובשעה שאינו יודע, ישסף אותו וישים חלקו עם הצבועים, שם יהיו הילליו וחרוק השיניים.